היום הודיעה איראן שהיא מפרה התחייבות מפורשת שלה שהיא חצתה את רף 300 הקילוגרם בהעשרת אורניום. איראן מתקדמת בצעד משמעותי לייצור נשק גרעיני. כשחשפנו את ארכיון הגרעין הסודי של איראן הוכחנו שכל הסכם הגרעין עם איראן בנוי על שקר אחד גדול. עכשיו אפילו איראן מודע בכך. בקרוב ייחשפו עוד הוכחות שאיראן שיקרה כל הזמן. ואני חוזר ואומר, ישראל לא תאפשר לאיראן לפתח נשק גרעיני. וביום הזה אני גם קורא לכל מדינות אירופה, עמדו בהתחייבות שלכם. התחייבתם לפעול ברגע שאיראן תפר את הסכם הגרעין. התחייבתם שתפעילו את מנגנון הסנקציות האוטומטיות שנקבע במועצת הביטחון. אז אני אומר לכם, עשו זאת. Do it. Just do it.